חיים שיבי, מנכ"ל ומייסד של תבונה פיננסית, בית הספר לימודי שוק ההון, מעל 25 שנות פרקטיקה בלימודי שוק ההון בכל תחומי שוק ההון על בוריים. היום אנחנו נמצאים לקראת סוף שנת 2013. אני רוצה לזכור אתכם כמה מהדברים שקרו במהלך השנה האחרונה במספר סרטונים, ומה אנחנו רואים קדימה לכיוון 2014 בשווקים. קודם כל, כולנו יודעים ששנת 2013 הייתה טובה מאוד לשווקים, בכל השווקים בעולם. אנחנו יודעים שמדד המעוף עצמו אצלנו עלה מתחילת השנה עד היום פלוס מינוס, היא עוד לא הסתיימה כמובן, בסביבות 15-16%. שימו לב רק לנקודה אחת קטנה שנדבר עליה אולי בהמשך, שרוב העלייה באה בשלושה חודשים האחרונים, בעצם כל העלייה באה בשלושה חודשים האחרונים. עד לפני כשלושה וחצי חודשים השוק בכלל ירד אפילו טיפה. אבל לא רק בישראל כמובן, בכל העולם אנחנו רואים את השווקים מגיעים לרמות צי חדשות. למשל במדד ה-S&P אנחנו רואים אותו ברמת צי חדשה, כל העולם מגיע לרמות חדשות, נומינליות לפחות, וכולם אומרים לנו שהשווקים נהדרים, כדאי להשקיע במניות, לא לפחד מעליות, השווקים עדיין זולים, יש לנו עוד לאן לעלות, וכולם תמימי דעים, כמעט כולם תמימי דעים, ששוק המניות בשנה הבאה יהיה נהדר. האם אכן? קודם כל, כשכולם אופטימיים, אני מתחיל לפחד. אני גם זוכר שכל אותם אלה שהיום אומרים לנו שהשווקים היום זולים ונהדרים וכדאי להשקיע, זה אותם גופים ואנשים בדיוק שאמרו את זה גם בסוף 2007. מי שזוכר, בסוף 2007 הסבירו לנו איך 2008 הולכת להיות שנה נהדרת, והשווקים יראו רמות חדשות, והכלכלה תהיה נהדרת. כולנו יודעים מה הסתיים בסוף אותה שנה. ואחרי זה הסבירו לנו למה הולכת להיות שנה מאוד מאוד גרועה, וראינו תגובה הפוכה לשווקים. כלומר, קצת להיזהר מכל אלה שמסבירים לנו למה כדאי לקנות מניות, ושהם קונים ושהם מתמלאים במניות וכו'. האם הם קונים באמת לעצמם? לא, הם קונים ללקוחות שלהם. צריך להבין שגם רוב הגופים שאומרים לנו את הדברים האלה זה בתי השקעות, מנהלי קרנות נאמנות וכו', שהמטרה שלהם היא רק לגייס ולגבות דמי ניהול, וזו המטרה העיקרית שלהם. הסיכון הוא כמובן על הלקוחות, וכאשר השווקים עולים ויש חששות אז הם מרגיעים אתכם, אל תדאגו, השוק יהיה טוב, להמשיך לקנות. ברור, כשהשוק עולה זה קנייה, כשהשוק יורד הזדמנות קנייה, תמיד לקנות. אוקיי, אז פה אנחנו צריכים להיזהר בעניין הזה ולשאול את עצמנו, למה באמת השווקים באמת עולים? האם מצב הכלכלות העולמיות כזה טוב? הכלכלה בארצות הברית משתפרת, הכלכלה באירופה עוד אותו צמיחה אדירה, וישראל בכלל נהדר. שימו לב שרוב העליות באמת התחילו מתחילת ספטמבר, בעלייה מאוד חדה, 15% בערך בשלושה חודשים. מצב הכלכלה כנראה כל כך טוב שהבורסה טסה לה. האם אלה הנתונים האמיתיים? האם מי שנכנס פה היום, כשכולם אומרים לנו כדאי להיכנס וכו', באמת נרוויח הרבה כסף? אני טוען שכאן יש להיזהר, והנתונים האלה שאנחנו רואים על הגרף לא משקפים את הכלכלה האמיתית. למה אני מתכוון ולמה אני חושב שצריך להיזהר? על כך בסרטון הבא. כאן חיים שיבי, שיהיה לכם יום טוב. ביי.